סיאם, יואו, זה חמוד. לסוס ים יש קורס ים. לא, די, ארי. טוב, סליחה. חברים, כאן ניסן קובי, עכשיו אנחנו בחלק 2 של אקווריום. בואו נעשה. הפעם אני עם פלאש יותר טוב. מה אתה אמר? שמעתי סקס, כן. גם אני שמעתי. תתעלמו מזה. רגע, שהוא יצא. הנה הוא. אחי, לא. ארי, צלם אותי. לא, אני נכנס אחריו. אוקיי, אני אצלם אותך. אני אצלם בפנים. נמו, הנה נמו. אני ראשון. סליחה שאני כל דקה תוקע. סליחה, אני מאוד מסתערים למדוזות. אני הולך לאחד את כל הסרטון הזה ביחד. מדוזות שפנמאי. מלא מדוזות שלוקי. מה זה? בובום ניסים. הנה, זה פשוט ים. מי שלא ראה קופרשית, הוא בן 1000. הוא לא התכוון גם. תראו קופרשית, אני ממליץ. בוא נגיד שאני כן מתכוון. זה היה. אפשר רגע, לא תצלם לי פה. למה לי למעלה? אני הולך לאחד את כל החלקים האלו ביחד. בסדר? הנה אריה, גיץ אריה. טוב, אז בקיצור, כן, אני משגיח אחותו של אריה. נכון, באמצע סרטון אריה. אבל אני שמור אותה, היית שם. טוב, ביי, דקה, אני דקה חוזר. סליחה שאנחנו תקועים במקום הזה, פשוט זה ממש מעליב את כל האנשים, הדבר הזה, אז אני אמשיך את זה. ממשיכים, יאללה בואו. אריה, מה עושים פה? חתול מודים, חתול ים. מיאו, מיצ'י. מה זה הדבר הזה זז שם? בא לראות תמנון, הרי רוצה לחפש תמנון, נראה פה תמנון. הולך להיות סרטון לטיק טוק. Get out! אוקיי, הנה מלא דגים. יואו, אחי, מה זה הדבר האנקיסטי הזה? הולי שיט. גיץ! רגע, תקרב ואז. רגע, רוצים אותנו, בוא. גיץ. אריה, כוסית.